שלום. אור לנתיבתי. עמוד כף זין. דיבור המתחיל סובבות, משפט שני, המתחיל בייחוד. הוא מסביר איך ריבונו של עולם מגלגל את ההיסטוריה על ידי עליות וירידות, הצלחות ומשברים, וכך בונה את עם ישראל, מוציא מן הכוח אל הפועל האור האלוקי שבעם ישראל, דרך גם דרך נפתולים. ובפסקה הזאת אנחנו מדברים על השיבה לארץ, דרך השיבה לארץ במיוחד בונה את עם ישראל. אבל זה נכון בכל הדורות ובכל הזמנים ובכל הסיבוכים, אבל זה נכון במיוחד על ידי שיבת ציון. למה דווקא על ידי שיבת ציון? נראה. ובייחוד בתקופת דורותינו זאת. בייחוד, מה בייחוד? היצירה של עם ישראל. ובפרק שנותינו זה. זאת אומרת, יש דורות ויש שנים. דורות, אם מדובר בשיבת ציון, התחיל בתפריש מם א' לפני 140 שנה. השנים האלו תש השואה ופליות נוראותיהם, דברים נוראים ואיומים בשואה, אולי הכי נורא מכל ההיסטוריה, ופליות, הדברים הכי מופלאים או מהכי מופלאים בהיסטוריה באותו דור, החורבן הנורא והגאולה, התחלת לגאולה, משיב השם את קדושת האומה, את קדושת ארץ חייה. אבל זה הסוד. עם ישראל קם לתחייה, חוזר בתשובה על ידי ארץ ישראל. יש חרדים אמרו, קודם צריך לעשות תשובה, ואחד היה אנשים טובים וצדיקים, נחזור לארץ ישראל. הם צודקים. יש רק בעיה אחת. זה לא יקרה.
מכירים את המצב של עם ישראל בגלות, שהולך ומדרדר בצורה איומה. אלא עם ישראל וארץ ישראל. אבל איך? היהודים האלה, החילוניים וכולו, הם יחזרו בתשובה בארץ ישראל? כן. למה? בשיב השם את קדושת האומה, את קדושת ארץ חייה. יש קדושה גנוזה באומה. בין שאתה רואה, בין שאתה לא רואה. יש קדושה גנוזה בארץ ישראל. בין שאתה רואה, בין שאתה לא רואה. וכששתי הקדושות האלה נפגשות, הן קמות שלהן לתחייה. הן מתעוררות. הן מתחתנות. אתה בחור טוב, אבל בעייתי. גם הבחורה כנ"ל. וכשמתחתנים, נעשה נפלא. הקשר בין עם ישראל וארץ ישראל הוא כמו קשר בין איש ואישה. כמו שכתוב, כאשר יבעל בחור בתולה, כן יבעלוך בני. וכבזוז חתן על כלה, הבחור מתחתן עם בחורה, ואנחנו מתחתנים עם ארץ ישראל. הוא מעשה באחת העליות של גרעין אלון מורה. הגיע הרב הראשי הרב לאו, יחד עם הרב שלמה קרליבך, מחסום צהל. מה אתם עושים? אנחנו עורכים שם חופה וקידושין. אני הרב, הוא השער, חזן. עברו. אמר לו הרב קרליבך, אבל זה לא נכון. אמר, זה כן נכון. הקימו שם חופה, חופת נישואים עם ישראל וארץ ישראל. זה גם מסביר מה אכפת לך לוותר על כמה שטחים. מה עדיף? שלושת רבעי ארץ ישראל, או חצי, לא יודע, בשלום, או הכל, עם מלחמות כל הזמן. ככה אומרים. השמאלנים, שמאלנים ציונים, אוהבי עם ישראל, אוהבי ארץ ישראל. משל, למה הדבר דומה? יש לך דירה עם 10 חדרים, ויש איזה בן אדם, כל פעם פולש לך בפנים. כשאתה לא פה, ואתה כן פה, אתה צריך לזרוק אותו, ולקרוא למשטרה, קיצור. ממרר לך את החיים. יאללה, שחרר, תן לו 3 חדרים, אבל לא מגיע לו, תן לו, עדיף שקט 7 חדרים מאשר חיים של גיהנום 10 חדרים. יש בזה סברה. משל בית, יש בן אדם כל הזמן מתעסק באשתך, תופס אותה, מחבק אותה בכוח, אונס אותה. יאללה, תן לו את אשתך יום בשבוע, ו6 ימים תהיה איתך בשקט, יום בשבוע איתו. מה אתה אומר? אני אומר שאם אתה אומר עוד מילה אחת, אני מרוקן עליך מחסנית. אתה מטורף לגמרי? מה זה, סחורה? אז כיוון שארץ ישראל
היא בת זוג שלנו, אז לא עולה על הדעת לוותר על שעל אדמה, על מילימטר אדמה. היה לנו מילימטר, לא. כל השערוי בלא אישה. שערוי לברכה, בלא ברכה, שערוי בשמחה, שערוי בלא תורה. ואותו דבר כשעם ישראל שרוי בלי ארץ ישראל, ארץ ישראל בלי עם ישראל, זה קטסטרופה. נפגשים יחד, קושיה. אבל היינו יחד 850 שנה, והיה חורבן בית ראשון, אחר כך היינו יחד, היה חורבן בית שני. אתה רואה שזה לא הולך, התיאוריה שלך. זה ככה היה אז. כי לא רצינו. לא רצינו. אבל היום אנחנו רוצים. היום אנחנו אנשים אידיאליסטים. היום זה ילך. אז לא, היום כן. מה נשתנה? הלילה הזה מכל הלילות, זה לא הנושא של המאמר, אבל השתנה. בארבע מילים, תיקוני זוהר, מובאים באיגרת של הרב קוק, תקנה, ביש מלבר, תו מלגב. רע מבחוץ, טוב מבפנים. וקודם היה רע מבפנים, טוב מבחוץ. אדם מבחוץ הוא טוב בית שני, עוסק בתורה, במצוות ובגמילות חסדים. מה אתה רוצה יותר מזה? בפנים, שנאת חינם. זהו. אז זה לא שווה. כן. מה שלא היו מחוברים לאלה, לא רצו את האדמה, זה קשור לכך שהם לא שמרו שמיטות, והארץ תרצה את עוונה? גם, אבל... לא, לא אמרתי שאלה מחוברים לאדמה. מה שלא שמרו שמיטות. הרב קוק מסביר במאמר, נחמת ישראל. כדי לחיות יחד עם, צריך כלל ישראל, צריך אהבה ואחווה. ארבעת החטאים האלה, שפיכות דמים, עבודה זרה, כאילו יריות, ושמיטה, זה פגיעה בין אדם לחברו. שפיכות דמים, ברור. גם כאילו יריות. למה פגיעה? הם נועפים בשמחה. כן, אבל זה פגיעה באשתו. והיא זה פגיעה בבעלה. והילדים שנולדים מזה, לא נדבר עליהם. הם לא יודעים מי אבא מי אמא. פתגם באנגלית. מאמי, מאמי, בייבי. דאדי, מייבי. תרגום, אמא תינוק, אבא אולי, אולי הוא אבא, אולי לא. ככה אפשר לגדל ילד. ויש גילוי עריות שזה או אונס או חצי אונס או פיתוי. מפתה ילדה קטנה. פיתוי ילדה זה אונס. היא לא יכולה לעמוד בזה. אלה עם נטיות הפוכות, משקף זכור. הם מפתים נערים. נער מסכן, קונה לו דברים, עוזר לו, מחייך.
מזמין אותו למסיבת, שכחתי איך זה נקרא, סמים וסקס, יש איזה שם, רוקדים, נותנים לו סמים סמים, הוא מנוטרל, ואז הוא אונס אותו, את הנער. זה לא בדיוק, לא בן אדם לחברו. עבודה זרה ודאי. עבודה זרה זה אידיאולוגיה. אם אדם יש לו רק טעות, שבמקום אל אחד, יש שלושה, חמור מאוד. אבל הכי חמור, שעקב זה הוא רוצח מיליונים של יהודים ושל גויים. זאת הצרה. אותו דבר שמיטה. יש עניים. תן להם. מה אכפת לך? זה שדה שלי. בסדר. שנה אחת הוא יהיה של כולם. לא יקרה כלום. קראתי מחקר הבוקר. 53.4% של האוכל המיוצר בארץ נזרק לפח. אני חשבתי שזה שני שליש, אז זה בשורה טובה. יותר מחצי זורקים לפח, אבל יש רעבים. אז מה הולך פה? מה הולך פה? היית צריך, אתה, לא לאכול שוקולד ולא יודע מה, ולתת לאכול לרעבים. נתעלם מזה. אבל לזרוק לפח. אתה משתגע. יש הרבה רעבים בארץ. לפי הביטוח הלאומי, 2 מיליון חוסר ביטחון תזונתי. יש אומרים, הם הגזימו. הגזימו. זה לא 2 מיליון, זה מיליון, אוקיי? לא, הגזימו. 0.5 מיליון. הגזימו. 200,000. הגזימו יותר מ-90%. אבל גם זה שערוריה. אז כדי לחנך אותנו, אי אפשר כל יום שבת. אבל יש שבת. מקרינה כל השבוע. יש שנת שמיטה. יאללה, קחו. זה מחנך לכל 6 השנים. זה לא הקדמת שבת הארץ של הרב קוק. שנת שוויון. אז אולי נעשה כל שנה שוויון. כן, זה נקרא סוציאליזם. סוציאליזם, חלוקה צודקת של התוצרת וניהול משותף של אמצעי ייצור. סוציאליזם, תיאוריה נפלאה. יש רק בעיה אחת. זה לא פועל. זה הכל. זה לא פועל. העשירים לא רוצים להיות סוציאליסטים. ואם העניים יהיו סוציאליסטים, כמו ברוסיה, יהרגו את העשירים. לא נדבר על זה. אבל שנה אחת מתוך 7, נו באמת, באמת. אם אני לא אעבוד בשבת, אני לא אתפרנס. באמת, אל תגזים. אם לא תעבוד כל השבוע, אבל יום אחד, שבת. אז כל 4 הדברים האלה, מוסבר במאמר נחמת ישראל שבספר מאמר הריה באמצע ברך, זה כל, הכל עבירות חברתיות. ככה אי אפשר להחזיק מדינה. אם ערבים כולם וכולם אגואיסטים, הורגים, נועפים, לא יודע מה. בצרפת, לפני 100 שנה, חוק. אסור להסיק בבתי זונות בנים מתחת לגיל 12. זה בתי זונים בעצם. אבל מעל גיל 12 זה בסדר.
ובפועל הם לא מקפידים על החוק הזה. מבינים מה זה גילוי עריות? מדינה משכילה, מה זה? הגנה על הילדים, 12. וגם בארץ זה ככה. ניצול ילדות, ניצול ילדים, היום. ויודעים. אז יש ארגוני נשים. שאישה תוכל לקרוא מגילת אסתר. תקרא מה שאת רוצה. אבל אולי תקדישו את הזמן להילחם נגד אונס קטינות ונגד זנות ונגד ניצול עובדות זרות לזנות. עובדת זרה, פרסום במולדוויה, שם את נעים, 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 תבואי לפה, תרוויחי $2,000 לחודש בתור עובדת בית, איך קוראים לזה? אופר, אופר. וזה, או מלצרית במסעדה. צריכה להירשם, זה יעלה לך $10,000. אבל בסוף תרוויחי הרבה. התמימה הזאת מאמינה. מגיע לארץ. אונסים אותה. שורפים לה את הדרכון. מכריחים אותה לעבוד בזנות. שתלך למשטרה. היא לא יכולה. היא שוהה בלתי חוקית. יזרקו אותה. שיזרקו אותה. הרוסים שעושים את המסחר הזה, אם את לא עומדת בתנאים, אנחנו ברוסיה נרוג את המשפחה שלך. שאנשים ילכו, יעשו הפגנה. ישבורו את הראש לכל המטווחים האלה. איך קוראים לזה? לא מטווחים. מה? סרסורים? במקום זה לוחמות לקרוא מגילת אסתר. תקראי 4 מגילות אסתר. אבל למה אתם מעלים את העין מדברים כאלה? הייתה עיתונאית עירית, שכחתי את שמה כנהוג, לחמה נגד מכירת סמים לילדים. מכירת סמים לגדולים, לא, לילדים. אימו עליה ארגוני הסמים, צפצפה. תפסו אותה, שברו לה את שני הרגליים. היא על כיסא גלגלים, היא המשיכה. אמרו, נערוג את הבן שלך, של אחי המשימה. נסע באוטו, אופנועם, ירה, הרג אותה. גויה, ששכחתי את השם. אז הממשלה הזדעזעה וחקקו חוקים למנוע מכירת סמים לילדים קטנים. אז יש. מכל זה הזכרתי עקב שגילוי עריות זה לא רק חטא כלפי השם. זה גם חטא בין אדם לחברו. כתבתי מאמר לפני שבוע. התאבדויות אצל משכב זכור. כל הלהט"בים. התאבדויות, דיכאון וכן הלאה. פי 3, פי 4, בכל העולם, מחקרים. אז זה גם עבירה בין אדם לחברו. אני חושב שהמאמר הזה עוד לא התפרסם. איך קוראים לזה? שאדם מפרסם מאמרים ברשת, מה? פוסט, פייסבוק. פייסבוק,
פעם הבאה, פעם הקודמת שהוא פרסם מאמר כזה, הפייסבוק סגר. אחר כך נרגע, פתח אחרי שבועיים. למה אתה מפרסם עובדות כאלה? זה פוגע. מחובד, זה פוגע. אבל לנוס ילדים קטנים, זה לא פוגע. לא, זה בסדר. הסמים והאלימות היא הכי גדולה בחברה הזאת, דברים שמקומות אחרים. המשטרה תופסת אותם, זורק אותם בבית הסוהר. אבל הם מאוד כוחניים. כל זה היה כדי להסביע מה שהרב קוק אומר, שגם גילוי עריות זה עבירה בין אדם לחברו. גם שפיכות דמים ודאי, גם עבודה זרה וגם שמיטה. כל זה בגלל השאלה שלו. טוב, אם כן, נחזור לענייננו. לדברים נעימים. עבודה זרה זה בין אדם למקום. זה בין... כי עבודה זרה זה אידיאולוגיה של מתן פורקן לכל יצרי לב אנוש. וכיוון שאדם, בין השאר, יש לו יצרה דרציחה, אז הוא רוצה, באישור האל, רוצח מי שלא שייך בדיוק לאלילות שלו, רוצח ילדים שם בגבן הינום, רוצח, גונב, אונס. יש אל שאוהב לרצוח את החסיד של האל הזה. יש אל שאוהב לאנוס, אונס נשים. לא מתבייש. זה נחמד. בחורה יפה. היא לא רוצה, אז מה אם היא לא רוצה? אני רוצה. יש אל שגונב, שקרן וכל מיני אלים. בהודו יש מיליון אלים. כל מה שאתה רוצה לעשות, יש אל. כמו שהטיפשים אומרים, כל מה שאתה רוצה לעשות, תמצא רב שמתיר. זה לא נכון. יש דברים בודדים. מותר ללכת לרב שמתיר, וזה עבירה, הוא רב, וזה בסדר. אבל, אז זה ככה עבודה זרה. ואתה רואה שעובדי עבודה זרה הם רוצחים. בהודו, עובדי עבודה זרה. היו אנגלים, גם הם לא צדיקי הדור. שלטו על הודו. יום אחד הייתה הפגנה של ההודים, לא יודע מה קרה, ירו. נהרגו 900, לא יודע, הודים. קראו לזה היריעה של אולדס, מה שמו, הודי ארוך. דעת הקהל באנגליה רעשה, האנגלים עזבו את הודו, שנקרא היהלום שבכתר. ומאז, הודים, הורגים הודים, מיליונים. מיליונים הודים הורגים מיליונים הודים. כי יש, לא כל ההודים אותו דבר. יש הינדים, יש סיקים. אמרתי בדיחה עצובה, כשאני שומע איך ההינדים הורגים סיקים, I am sick. סיק באנגלית זה חולה, זה עושה אותי חולה. הודו, אונס ילדות, הכי גבוה בעולם. אז למה אבא שלה לא עושה שום דבר? היא יתומה. אז למה המשטרה לא עושה? גם היא אונסת קטינות. זהו. פעם היה אונס קבוצתי באוטובוס, דת הקהל רעשה בעולם, וגם בהודו עשו הפגנות אלימות, הרגו שוטרים. אז זה עובדי עבודה זרה. וגם הנוצרים הם עובדי עבודה זרה.
גם הם רוצחים. הקיצור, ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו, הבדי לנו מן הטועים. שוכנעתם עכשיו ללמוד תורה. טוב, נחזור לענייננו. ארץ ישראל, קדושת האומה, קדושת ארץ חייה. נחזור בתשובה. וזה קורה? ודאי זה קורה. עם ישראל בארץ ישראל לא חוזר בתשובה. יודעים כמה יש יורי תורה בארץ? מיליון. יודעים כמה בחורי ישיבות היו בשנת תש? 60. תשח? 400. תפשין פי ג' 135,000. אז המצב מתקדם או לא? ודאי מתקדמים. אבל זה לוקח זמן. קדושת עם ישראל הגנוזה נפגשת קדושת הארץ הגנוזה, וזהו. אתה חצי דפוק ואשתך גם חצי דפוקה, יחד נפלא. חסר לך בורג כמו כל הבנים, חסר לה אום כמו כל הבנות. לכן, אותו דבר, עם ישראל וארץ ישראל. לא, אסור לעלות לארץ, אמרו רבנים חרדים ברוסיה. נתקלקל, כן. וברוסיה לא התקלקלנו. לא, לא, לא. הכל נמחק. חב"ד, הולכים לשם, מוסרים את הנפש, מצילים אחד וזה. בפולניה, ברוסיה, הכל נהרס. גם אצל הספרדים, בצפון אפריקה, הכל נהרס, בתימן, הכל נהרס. השאלה ספרו לנו סיפורים, שארץ ישראל מקלקל. לא, אבל בארצות הברית לא. לא. מדינת ניו יורק 56% ניסו את הרובת. 75% של הנוער לא אכפת לו להתחתן עם גוי גויה. למה הוא לא מתחתן? ברוך השם. עושים פעילות משותפת. לא, לא מתקלקל בארצות הברית. זה מדינת ניו יורק. טוב, צרפת 85% ניסו את הערובת. הם יותר חרוצים מאמריקאים. לא, לא, לא מתקלקל. פה מתקלקל. זה באמת. איך אומר אריאבץ, רבי אקדם, הקדמה לסידור, אם גבירה לוקה, שפחה כלשהי. הוא אומר, הוא מודה שבארץ ישראל יש בעיות. אז אם יש בעיות בארץ ישראל בגלות אין, זה באמת. זה טרגדיה שאי אפשר לתאר מה שקורה בגלות. מאז השואה, 6 מיליון יהודים התבוללו. קוראים לזה השואה השקטה או שם כזה. ופה, ברוך השם, קמים לתחייה, נעשים קדושים. אבל תשמע, זה ממשלה והפגנות וזה. זה גרושים לעומת זה. גם זה לא טוב, צריך לטפל. אבל פרופורציה. תלך לרופא, יעשה לך, ירפא אותך, אתה בסכנת נפשות. לא הולך לרופא, למה? פעם הקודמת הלכתי, הוא שרט לי באצבע, תתלך, לך. לא, האחות עשתה לי בדיקת דם, וזה כאב. אחר כך הוציאה, יצא דם. שופכת דמים אז. בסדר, בסדר, בסדר. תהיה בריא. שופכת דמים. היא אחות כי היא רוצה לשפוך דמים,
אז היא חיפשה את המקצוע הזה, לשפוך דמים בהתר. אשר, כפי חזרתה הממשית של דבקותן ההדדית, תחזור ותאור הופעת קדושת התורה וכוח חייה כווייתה. קדושת הארץ מתחתנת עם קדושת עם ישראל, המקדש את עמו ישראל בחופה וקידושין, זה יעורר קדושת התורה. זהו, ואיננו רואות את זה. בשנת תש, לא יודע כמה ראו את זה, בשנת תש עלה לארץ הרב מרדכי פירון, שאחר כך הרב ראשי לצה"ל אחרי הרב גורן. בחור בן 16, הלכתי לישיבת מרכז הרב, 20 תלמידים, 10 רווקים, 10 אברכים. 10 אברכים בדיכאון מוחלט, אין להם עבודה, אין להם מה לעשות. 10 רווקים בדיכאון מוחלט. למה? זה מה שמחכה להם. אז הייתה בדיחה אכזרית. ראו בחורה צולעת, קמו לפניה. למה? מי התחתן עם בחורה צולעת? אף אחד. כי הגברים, אמרנו, חסר להם בורג. אז הם מתחתן עם אישה על פי הרגליים. אז מי התחתן איתה? תלמיד ישיבה. יש לו ברירה. אז יוצא שבסוף הוא יהיה רב. אז היא תהיה רבנית. וצריך לקום בפני רבנית. אז נקום כבר עכשיו. זה הבדיחה האכזרית. אז הוא אומר, שאלתי את הרב ציודה, מה מיוחד בישיבה שלך? ככה שואלים בשיעור א'. הוא אמר, זו הישיבה של הכהן הגדול. אמרתי לו, זה ממש לא נראה ככה. אז זה לא נראה ככה, אבל רוחו של הכהן הגדול מנשבת בישיבה הזאת. 20, 40, 80 תלמידים, צפוף. אמר המנהל, נבנה בניין חדש, 200 תלמידים. אמר לו, 600 תלמידים. מרכז הרב, 600 תלמידים. ונולדו מישיבת מרכז הרב, מלא ישיבות, כל הארץ מפוצצת ישיבות. וגם אולפנות, כדי שאם היא להתחתן, כמובן, כי חסר לך אום או בורג, לא זוכר. אז לא מתקדמים פה? לא באמת. לא, מדינת הכופרים. באמת. מדינת הכופרים, אין לנו מאמינים. אין לנו מאמינים. ובחו כוסיהם, אין לנו מסחשבים. אין לנו מסחשבים. בדרך התוירו נילך, באש ובמים. לקדש שם שמיים. לא לשיר את זה בזמירות שבת. עדיף כבר לדפוק. אומרים שזה שיר של מטורי קרתא, אבל זה לא נכון. לא יודע אם נמציא את השיר הזה, זה לא שיר של... היה מתאים, אבל זה לא. טוב, מישהו רצה לשאול? שמעתי שמרקר לומדים לגדול. מה אתה אומר? שישיבת מרכז הרב עומדת לגדול עוד אפילו. ישיבת מרכז הרב, מה קרה? עומדת לגדול. עומדת לגדול? כן. ודאי, היא גדלה כל הזמן. כל הישיבות גדלות. ונולדו מישיבת מרכז הרב הרבה ישיבות. ישיבות גבוהות, ישיבות הסדר וזה, וכן הלאה. ודאי היא גדל. אל תלך ללמוד שם, צפוף. ופה, לא אדם, אדם, לא אמר אדם, צר לי המקום בירושלים, אבל גם שם יש ירושלים. מדרגות ירושלים, מדרגות בצפוף.
טוב. ודאי יתגדל, ברוך השם. אם כן, כפי חזרתה הממשית של דבקות הדדית. כי גם בגלות יש דבקות. גם בגלות, עם ישראל מאוהב בארץ ישראל. מאוחת השם, המחזיר שנתו לציון. אבל זה דבקות רוחנית, לא ממשית. אנחנו אשימים, ודאי אנחנו לא אשימים. מה אנחנו יכולים לעשות? וזכר לחורבן, וצמים, וכן הלאה, ועמה על עמה. ודאי, גם בגלות אנחנו מאוהבים בארץ ישראל. אבל זה לא ממשי. כמו הבחור, הוא מתגעגע להתחתן, הוא מתגעגע להתחתן. אבל הוא לא נשוי. זה לא אותו דבר. אבל להתגעגע להתחתן זה טוב. על ידי זה הוא לא עושה עבירות ושחיתות וזה. כי הוא מתגעגע להתחתן, אז הוא מחזיק מעמד. אז דבקותה ממשית הדדית תחזור ותאור הופעת קדושת התורה וכוח חייה. התורה זה חיים. תורת חיים. וחיי עולם דה בתוכנו. זה חיים אמיתיים. ואתם מדבקים בשם לוקחים חיים. הווייתה. חיים של תורה. וכן, עם ישראל חוזר לארץ ישראל על פי תכסיס אלוקי מופלא. מתוך כך, אני מודיע לכם, אומר רב קוק, בשנת תש, גם התורה תתעורר. וכן היה. וכן יהיה. אחדותו המהותית של הגוי האחד, הרי היא קביעותו בארץ זו. כלומר, עם ישראל הוא אחד בארץ. ובקיומך ישראל, גוי אחד בארץ. ומי כעמך ישראל אחד בארץ? כך אשכנזים. אשכנזים אומרים, ספרדים אומרים. מה? מי כעמך כישראל. גוי אחד. מחלוקת. נוחה. ראו להחמיר גם וגם. מי עמך כישראל. כי יש פסוק כזה, יש פסוק כזה. אז כדי שיהיה מעניין, אז אשכנזים. לא קרו כישראל. בארץ. עיין, זוהר, ויקרא, צדי ג' עמוד ב'. נו, למה אתם לא מעיינים? בארץ ודאי. הזוהר הזה אני מכיר בעל פה. ישראל, קודש הבריחו, ארץ יזכו, זוהר ישראל. חדה. חדה. אבל אין מאמר כזה. כולם אומרים, כתוב בזוהר, עם ישראל ארץ ירדה, גם כתוב, תלת דרגין, מתקש רנדה ודה, קודש הבריחו, תורה, ועם ישראל. מה? לא, אבל הרב, זה זוהר אחר פה. אז זה זוהר אחר. כן. זה עם ג' וזה צדי ג'. זה עין ג' זה צדי ג' את הצדי ג' זה ולב אינון בלחודאיו בארץ ודאי ולב אינון בלחודאיו התבלבלתי בין שני מקומות בזוהר מרוב שאני לא מזוהר אז המיועדת לא לנחלה מידי יוצר בראשית ותוכן עליליות האדם כולו. הארץ הזאת היא שלנו. מששת ימי בראשית. היא לא ניתנה מיד. לא מיד לאברהם, קצת לאברהם, קצת יצחק, קצת יעקב, עוזב גלות, חזור מצרים, וגם אז היו מלחמות, זה דוד, שלמה. אבל היא מיועדת לנו מששת ימי בראשית. היא שייכת למהות הפנימית שלנו, הארץ הזאת. ספר הכוזרי הרבה על זה. זה כמו עץ נטוע בפרדס ועץ נטוע במדבר. גם במדבר הוא סוחב איכשהו.
המפרדס, הוא פורח, וכולו. המיועדת לו אחת המיועדת, ותוכן עליות האדם כולו. מששת ימי בראשית, כשהשם ברא, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ומה זה עליליות האדם כולו? מהרגע שהיו בני אדם על פני כדור הארץ. מאז הארץ מיועדת לנו. ספר הכוזרי. מתאים. איך? הוא לא... זה דבר רזי. הוא רק אומר משל. כמו שהצמח הזה מתאים לאקלים הזה, וכו' וכו'. הוא אומר משל. זה דבר רזי. כתוב בספר הזוהר. הנה תסתכלו בעמוד נון א', הקל את העם. פסקה שנייה, הקל את העם, עמוד נון א' בהוצאה הזאת. סמך ת', בגולה הננו שירית של ישראל. שיריות. נשאר אוכל לארוחה. בלי היקר, יש פה שיריות של הילדים. שיריות, גם מזה אפשר לאכול. של הגוי אחד הקדוש, בנים, אישים, יחידים, חלקים, איברים, מפורזרים ומפורדים, של האומה הגדולה הכוללת, כנסת ישראל. אנחנו שיר חתיכות של עם, לא עם שלם. טוב, עד כאן היום. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, כ"ז, שורה 7.